30 בצי עם האדמירל יורם קפיטולניק. טוב, אתם ה-30 בצי, כאן יורם קפיטולניק, אדמירל, קולונל במיל. כפי שאתם יודעים, רדיו תל אביב מציין 20 שנים להיווסדו. התחנה פה עושה כל מיני דברים, כל מיני שדרים, רסטל וכל מיני כאלה. ובצי אנחנו גם לא מתעלמים מ-20 השנה. אנחנו עושים תערוכה בצי בקומה -2 של... ואנחנו מציגים בתערוכה הזאת את הרכב הראשון של רדיו תל אביב. לא היה אז ליסינג, אבל זה ליסינג. רכב מסוג דייהצו, אפלאוס, שנת 93. זה רכב שהיה בן 3, אז קנו אותו, הביאו אותו לפה לתחנה. אוטו שפשוט טורף מחיאות כפיים, אפלאוס, כשמו כנו, אפלאוס, SLI ידני, נפח, 1589 סמ"ק, בול מזעזועים, גריל קדמי משגע, נעילה חשמלית יש לו לאפלאוס, מזגן, צוואר בקבוק. זה רכב שנהגו בו רפי רשב ונב גלילי, אביב הוד. מומלץ לבוא ולראות את זה, כמובן, בתאום מראש. זה יש לזכור, ועכשיו זה הזמן לפינת הקולנוע. כן. בסדר, חיזה. פינת הסינמה. כן. סרטים ורמטומים עם יורם קפיטולניק. טוב, זה רמטום אחד גדול, מכיוון שזה סוף שנה. אנחנו נעשה את זה, נעשה מצעד הרכבים בקולנוע של כל הזמנים. טוב, שכל הזמנים היו הרבה מתמודדים, הזינזנה של השוטר אזולאי רצה להיכנס, הרכב של צ'רלי וחצי עבר בו תאונה, העגלה של לופו גם רצה להיכנס, גם את מלכת הכביש, גילה אלמגור שעלתה שם על הרבה רכבים ופגשה שם גברים וביחד הם פוגמים בצריות של אוטו, ועוד ועוד, פשוט רמטומים, ספרים טמטומים, פשוט רמטומים לעלות ולקרוע ככה צריות של אוטו. מה זה הדבר הזה? צריך לנסוע עם מזרן ולא יודע מה, להיכנס לדיונות, לחולות. אבל הנה שלושת המקומות הראשונים, בבקשה. ועכשיו המקום השלישי. טוב, אז במקום השלישי הרכב מהסרט טיפש ועוד יותר טיפש, דאם אנד דאמבר. מדובר בפורד אקונוליין שנת 84, שלצורך הסרט האוטו הזה הולבש בצורה מרומתמת בפרווה של כלב, טמטום וסיפור וטמטום. פשוט רמטום להלביש רכב בפרווה כזאת, כי אחר כך לך תשטוף את הפרווה, ואחר כך באים פרושים לרכב וקרציות, וצריך לסרוק את כל איזה מסרקות של ברזל. זה פשוט רמטום. מקום שני, בבקשה. ועכשיו המקום השני. טוב, במקום השני האוטו ממהיר ועצבני. מדובר בטיוטה סופרה שנת 93. טיוטה סופרה, 220 כוחות סוס, כולל מכלי נייטרו. השאיר אבק לדוד צ'ארג'ר שנהג בווין דיזל ושגם היה על סולר, וזה לא מפתיע שדודג' לא הולך טוב עם דיזל, אין מה להגיד, פשוט כך. ולמקום הראשון. וואו, עכשיו המקום הראשון. תן את זה חיזי, תן את זה חיזי עכשיו. אלף פעד דיבר, התחלתי זמון יפה מאוד, נמתי נטיות, כל דבר צריך לזה ב-4 שניות איחור. במקום ראשון, אתם בטח מזהים כבר את המוסיקה מתוך כלבלבי השמורת. זיהיתם נכון, דובר בסרט הזה, כלבלבי השמורת. הרכב שהסקנן בו זה קדילק קופ דוויל, שנת ייצור 1966, כחווה בסרט. ברכות לקוונטי טרנטינו, אתה לא תוך עכשיו, אלא מה, מחר? נו, תחייג אליו. אנחנו מחכים, אנחנו רוצים לבשר לקוונטי טרנטינו, לברך אותו על המקום הראשון, זכה המקום הראשון במצעד הרכבים שלנו, שכל הסרטים כל הזמנים. ממש קשה להשיג. הוא יצא עם הבת של צביקה פיק. אפשר לחשוב שזה, אנחנו מנסים להשיג פה את לורנס אוליביה. בסדר גמור. טוב, עד כאן 30 בצי להפעם, שילך לזזל, שלא יענה. ממני יורם קפיטולניק, אדמירל, מפקד, קולונל, אגן, אדון גברת נכבדים, אובר אנד אאוט. רוג'ר, רוג'ר מור, לאוד אנד קליר, לנד אהד. בבקשה. רמטום, אני לא מבין את הדבר הזה, למה הזאת? שלא תוכל לרדת, להשיג מספר טלפון.